בעזרת השם, מסכת נזיר דף י"ג עמוד ב'. בעזרת השם יתברך, זכות התורה תעמוד לנו ולכל ישראל. כן, מגילה. צילום מגילה על ישראל. בעזרת השם. הוא אומר, הריני נזיר, ונזיר כשיהיה לי בן. אז הוא בעצם קיבל שתי נזירויות. הנזירות הראשונה זה בסתם. מסתם הזה עכשיו, הוא לא אמר את המילה עכשיו, אבל זה מסתם. ועוד נזיר כשיהיה לי בן. ואז מה קרה? קודם שהתחיל, שהוא סיים את הנזירות הראשונה, נולד לו בן. התחיל בונה את שלו, ואחר כך נולד לו בן. קודם שסיים. כן. משלים את שלו, ואחר כך מונה את של בנו. זאת אומרת, קודם כל הוא משלים את שלו, וגם מביא את הקורבנות בגמר נזירותו. אגב, הוא מונה את של בנו. כיוון שזה הסדר, ועל ככה הוא קיבל. אני נזיר, זאת אומרת, נזיר לגמרי. חבילה שלמה. ורק כשהוא מסיים, אז הוא מתחיל את הנזירות השנייה שיותנתה בלידת הבן. בסדר? אומרת המשנה תל אביב. אפשר היה שגם הימים של הבן שנולד יחשבו לוח גם על השנייה. מה? לא, שמה? הוא עשה, ספר 20 יום, פתאום הבן נולד. יפה. עכשיו הוא חלה עליו עוד 30 יום. אז אולי 10 ימים האלו יהיה חופפים? לא, ודאי שלא. לזה התכוונה המשנה. גם זה, אבל תכף תראה את החלק השני, התכוונה לעוד דבר. נראה. בסדר, תכף נבין. בעזרת השם. על כל פנים מסיים את הראשונה, מסיים אותה, מתחיל את השנייה. אבל אם הוא אמר, הריני נזיר כשיהיה לי בן, ונזיר. זאת אומרת, קודם שיהיה לי בן, עד אז לא, לא חייב. נזיר. עכשיו, מה קרה? הנזירות השנייה, הוא לא התנה אותה. הנזירות השנייה בפשיטות היא מתחילה מעכשיו. כן, הוא לוקח. אבל בגלל שהוא מיקם אותה שנייה, אז זה שונה. מה זה שונה? זאת המשנה, שאם הוא התחיל מונה את שלו, שהיא בעצם השנייה, ואחר כך נולד לו בן, הכוונה קודם שהשלים לזירותו, מניח את שלו, ומונה את של בנו, ואחר כך משלים את שלו. הוא כן התנה. כן. בן הרג נזיר כשיהיה לי בן. אבל ונזיר. ונזיר. שלא... שלא בלי תנאי. בלי תנאי. אבל בגלל שהיא שנייה, אז הוא בעצם לא יכול לעשות אותה כשהראשונה באה ואומרת לה, מה את עושה פה? אני ראשונה בתור. אז השנייה עוצרת. בגלל שהוא קיבל את הנזירות של הבן שלו תחילה. בדיוק. השנייה עוצרת, שזה שלו, ואז הוא עושה את של בנו, ואז הוא חוזר לשלו. כן, זה חידוש גדול. ופה, שימו לב, פה כשהוא מסיים את של בנו, הוא לא מביא, זה לא כמו שראינו בהתחלה, וזה נצטרך להבין בגמרא. אה, שהוא לא צריך להביא קורבנות. כשהוא מסיים את של בנו, הוא לא מביא קורבנות, הוא עושה השלמה של שלו, ואז הוא מביא קורבנות של שתיהם. בגלל ההתחלה שלו. תכף נבין למה, הגמרא מדברת. אוקיי. אבל זה ההבדל, זאת אומרת, כשהוא עשה נזירות שלו בתחילה, בתחילת המשנה הוא קיבל אותה בהתחלה, והוא עשה אותה בהתחלה. אז גם אם נולד לו בן, אומרים לו קודם כל תסיים מה שעשית הראשון, תביא קורבנות, ואז תעשה, כיסור עושה 30 קורבנות, 30. אבל אם הוא עשה קודם, הוא קיבל קודם את של בנו, ואחרי זה הוא קיבל את שלו, ועדיין נולד לו בן, אז הוא התחיל עם שלו. ובאמצע נולד לו בן, נגיד אחרי 20 יום, אז פה הוא מפסיק, עושה 30, ואחרי זה עושה עוד 10, ואחרי זה עושה גילוח וקורבנו. אם אני מבין הרב, אם ככה בן אדם עושה, אומר, אני עכשיו לוקח עליי. ותוך כדי שהוא לוקח, הוא מגיע לעשר, הוא אומר, אני עוד אחד. אז אני מבקש ממנו, תעשי 30 תביא קורבנו, ואחר כך זה כאילו ממשיך אחד. מעריך כזה, לא? לא, אלה שתי נזירויות שונות. אז הוא יפסיק ועשה עוד פעם ולא. לא יפסיק, רק אם הוא קיבל את... רק, הוא מפסיק רק בשביל דבר שהוא קיבל קודם מה שהוא עסוק בו. אדם לא מפסיק באמצע נזירות, אלא אם כן הגיע נזירות שקיבלת אותה לפני מה שאתה מתעסק בו. ברור? כן. זאת אומרת, אם קיבלת נזירות א', ואחרי זה קיבלת נזירות ב',
וזה נזירות א' היא מוצנית באיזה תנאי. כן. נגיד כשירד גשם, בסדר? אז לבינתיים עוד לא ירד גשם, אז הוא מתחיל נזירות ב'. כן. באמצע נזירות ב', ירד גשם, אז הוא מפסיק את ב', מתעסק ב', ואז משלים את ב'. בסדר? ומביא את הקורבנות, לכאורה תכף נראה שזה לא בכל אופן. מביא את הקורבנות בסוף שניהם. אני אגיד סוגריים, רמז. אם ההשלמה של הנזירות שהוא התחיל בה, הרי הנזירות הראשונה שהוא התחיל בה, הוא הפסיק אותה, נגיד אחרי 20 יום. ואומרים לו, תקשיב, אתה צריך אחרי זה להשלים עוד 10 ימים. הוא אומר, בסדר, נשלים עוד 10 ימים. אם ה10 ימים האלה, הם לא היו רק 10 ימים, הם היו 80 יום. נגיד, הוא קיבל מהיום, אחרי 20 יום הוא הפסיק, למה? כי יש נזירות שהוא קיבל לפני, עשה 30, ואחרי זה עשה 80, אז במצב כזה זה כבר לא ברור שהוא מביא את הקורבנות של שניהם ביחד. הוא מביא את הקורבנות של ה-30, ואחרי זה עושה 80 והוא מביא קורבנות. יש 30 ביחד, יש 20 ו-80. זה... מה? רק אם יש 30 ו-70. אני אמרת עכשיו 30. לא, אני אמרתי דבר לא... אני לא הסברתי את עצמי, אולי לא מובן. במשנה מבואר, שאם עשה... חלק. 20, והוא צריך, מהטעמים שדיברנו מקודם, הוא צריך להפסיק 30. נכון. אחרי ה-30 הוא לא מביא קורבנות. הוא עושה עוד 10 ומביא על שניהם. בסדר? כן. זה דווקא בגלל, בוא נגיד יש צד כזה, זה דווקא בגלל שבסוף היה רק 10. אבל אם בסוף היה 30 ומעלה, והשלמה, נגיד אחד קיבל על עצמו, אני נזיר 50 יום. בסדר? כן, בתנאי שירד גשם. הוא עשה רק 5 ימים, ואז הגיע נזירות של 30 יום. התחיל לרדת גשם. אז פה, אחרי ה-30 הוא עושה גילוח וקורבנות, הוא עושה עוד 45 יום גילוח קורבנות. כן. למה? כי אם ההשלמה היא 30 ומעלה, יש בזה כדי גילוח. כיוון שיש בזה כדי גילוח, אתה יכול להפריד את הגילוח והקורבנות. יפה, יפה, זה המגבל. אבל אם ההסרה של ההשלמה זה פחות, אז אין בזה כדי גילוח, ואתה עושה את הגילוח בסוף. בסדר, זה בוא נגיד סוגריים, אנחנו נראה צד כזה בגמרא. עכשיו אומר את הגמרא. בא אליו, אמר רבי נזיר לאחר 20 יום. בסדר? ומעכשיו? זאת אומרת, עוד 20 יום אני מתחיל נזירות. ומעכשיו מהיום. יפה, אז הוא מסתפק. מה מסתפק? האם הנזירות השנייה חלה מיד? או רק לאחר שיקיים את הראשונה. מה צדדי הספק? ברור. הוא אמר, אני מהיום. אבל לפני שהוא אמר היום, אני עוד 20 יום נזיר 30 יום. עוד 20 יום אני נזיר רגיל. ומעכשיו אני מתחיל מהיום. האם המאה יום מתחיל מעכשיו, או מתחיל רק אחרי ה-30? מה שתי הצדדים? לכאורה, יתחיל את המאה מעכשיו. מה השאלה בכלל? כי זה מה שהוא אמר. אומרת, אמר, יש בזה שתי צדדים. צד ראשון, כיוון דהלן מאה ב-20 השלמים, זאת אומרת, הם לא יכולים להשתלם, אז הוא יהיה מוכרח להפסיק אותם. לא חיילים, הם לא חיילים בכלל. זאת אומרת, במשנה ראינו שזה כן חל, גם שהוא לא נשלם, כי זה היה אפשרי שזה ישתלם. במשנה, אחד שאמר, הרי נזיר כשיהיה לי בן, ונזיר. למה הווה נזיר מתחיל מעכשיו? הרי אמרנו, הוא מתחיל עכשיו נזירות. ואם נולד לו בן, אפילו באמצע הוא מפסיק. הוא מתחייב מעכשיו מתחיל נזירות. גם עכשיו הוא התחייב, גם בבעיה של רבא. נכון. אז אני עונה לך. שהגמרא אומרת שכל מה, ככה בפשיטות, כל מה שבמשנה זה התחיל מעכשיו, הגם שזה לא נסתיים, כיוון שהיה אפשר שזה יסתיים. הוא התחיל 30. רק פשוט הוא נולד באמצע. אם לא היה נולד, היה מסיים אותו. היה מסיים אותו, נכון. אז הוא התחיל דבר שהוא ראוי להסתיים. אבל פה את המאה, מלכתחילה, את המאה, את המאה, כן. את המאה, הוא לא יכול לסיים אותם בתוך ה-20. לא. אבל מצד שני, אפשר להגיד שה-20 עצמה, כמו שאני עליתי בהתחלה, זה תוך המאה עצמה. אז למה שיפריעו לו? כי הוא לא יכול להתחיל את המאה, באופן שהוא יודע שהוא לא יכול לסיים אותה. אה,
זה צד ראשון. צד ראשון שבכלל לא מתחיל את הבא. למה לא יכול להסתם בצד בחסיבה לשומר? מה, לעשות 20 ועוד 80 אחרי ה-30? כן. כי הגמרא מצדדת, ככה רבא מצדד, שלא מתחילים לזירות כשאתה יודע שלא תוכל לסיים אותה. לא מתחילים אותה. כי לא על דעת זה הוא קיבל. זה הנושא. בגלל שהוא לא יכול לסיים אותה? בדיוק. בגלל שהוא לא יכול לסיים אותה תוך ה-20. נו. אז הוא לא יתכוון עכשיו לקבל אותה. כשהוא יתכוון עכשיו, הוא יתכוון באופן שיגיע הזמן שאני אוכל להתחיל ולעשה. ולכן הוא לא יכול להתחיל את המאה עד שהוא עשה 20. בדיוק. עד שיעבור 20 יום, יתחיל את הנזירות של עוד 20 יום, יסיים אותה, ואז יתחיל 100. כי הוא לא יתכוון לקבל את המאה באופן שהוא לא יכול לסיים אותה ברצף. כן. זה צד ראשון. עוד דילמה כיוון דעית לגידול שיער לבסוף, כן, חיילי פירוש. חיילין הקבלה, חיילין ה-20. שכבר עכשיו, ה-80, ה-100, יחולו עכשיו 20, אחרי זה יעשה עוד נזירות של 30 יום, ואחרי זה יעשה עוד 80. מאחר, ותספורת. זאת אומרת, אנחנו חוקרים בדעתו של הנודר. כן. כשהוא נדר את ה-100, הוא בהתחלה אמר, אמירה ראשונה, עוד 20 יום אני נזיר. כן. זה ודאי, עוד 20 יום אתה נזיר, כי זה אמרת ראשון, וזה אין מה לדבר. מה שאמרת ראשון, הוא מגיע הזמן שלו, הוא לא רואה אף אחד. זה כמו שראינו במשנה. אחרי זה הוא אמר, אני 100. שאלה, מה כוונתך 100? צד אחד לומר שה100, לא התכוונת 100 עכשיו, כי אתה יודע שאתה לא תוכל להשלים אותה. צד שני, כן, התכוונתי בעכשיו. אני התכוונת שהם יתחילו רק אחרי ה-30. זה לפי הצד הראשון. בדיוק. הצד השני אומר שכיוון שה100 יכולים להתחלק באופן שההשלמה תהיה יותר מ-30 ויהיה בזה גידול שיער, אז אין בעיה. אז מה אכפת לי להתחיל את זה עכשיו? כיוון שיהיה להם סוף טוב, סוף טוב, הכל טוב. כן, הוא יכול להתגלח. כיוון שאני אוכל, יהיה לי שם 80 יום. תספורת. זאת אומרת, בבעיה של רב הרואים, שאם הוא קיבל על עצמו את הנזירות הראשונה לצורך העניין ל-35 יום, זה ודאי לרבה שהראשונה לא חלה, ש-35 יום לא חלה מעכשיו. כי לא יהיה לו עוד תספורת. אם הוא נגיד אמר ככה, עוד 20 יום אני נזיר. ומעכשיו 35 יום. אוקיי. זה ברור ש-35 יום לא יתחילו מעכשיו. אלא רק אחרי ה... למה זה ברור? כי גם לפי הצד הראשון, גם לפי הצד השני חייב לומר. אין לו תספורת. הצד הראשון היה שאפילו 100 לא חלים, כיוון שאני לא מסיים אותם, גם זה לא מסתיים. והצד השני היה ש100 יחולו, כיוון שההשלמה תהיה 80, פה ההשלמה תהיה רק 15. לא יהיה גידול שיער. נגיד. לזה ודאי שבאופן הזה זה לא חל. בסדר? אומרת הגמרא. אומרת הגמרא, ותיבה אלה נזירות מועטת. הכוונה של 30 יום, כגון שאמר. אין לזה לאחר 20 יום. ועושים לעבור מעכשיו, בקיצור, מה ששאלנו עכשיו. אומרת הגמרא, למה רבה? למה הוא לא אמר במקרה שאמר, הרי אני נזיר בעוד 20 יום, והרי אני נזיר עכשיו כמה? 30 יום? 30 יום. מועטת, זה כוונה 30, הרי קבוע, עוד 30. יפה, אומרת הגמרא, חדה מגו חדה כמיבה ילד. זאת אומרת, הוא שאל שאלה מתוך פשיטות של שאלה אחרת. זאת אומרת, בהתחלה הוא שאל מה הדין בנזירות מועטת, ואז הוא אמר, אם תמצא לומר, יש לי שאלה על 100. ככה היה 100 השאלה. אז כן היה שאלה, אם זה כן. כן, כן. אבל הגמרא אומרת שאת השאלה השנייה היא בנויה על אם תמצא לומר שנזירות מועטת אי אפשר. זאת אומרת, הוא שאל כך, מה הדין אם אני אמרתי עוד 20 יום אני נזיר, ומעכשיו 30, האם חל 30 עכשיו או לא חל? ואם תמצא לומר שנוכל, מה הדין אם המאה עכשיו היה 100? אולי 30 לא חל, כי אי אפשר אחרי זה בהשלמה לגלח, אבל במאה היא כן יוכל. זה, הנה, תקרסו את זה. אם תמצא לומר נזירות מועטת, זה לא חל. כיוון דעשרה יום אינו דיאטרין, לא עשה לי כזה, על אין עשרה. אבל ודאי, נזיר 100 יום. כיוון דאיתן, תמיינים יומין לבסוף, סלקין זה או לא? זה עובדה שאלה בדיוק. אם נמצא למה שנזירות מועטת כמה נצרים מנתרים?
כיוון שהיצירה... אז לא עושה את זה עשרה, ולכן מה? לכן, ודאי שהוא לא יתחיל את זה מעכשיו. כיוון שאין כוונתו להיות בהשלמה של עשרה יומים. כיוון שזה לא השלמה שיש בה כדי גילוח. אז זה ודאי, אומרת לך, אם תמצא לומר שהנזירות מועדת שלה מעכשיו 30 יום, לא יחול מעכשיו. כיוון שאם יחול מעכשיו, זה אחרי זה השלמה רק של עשרה, וזה ודאי לא דעתו. אז אם תמצא לומר ככה שזה ה-30 לא יחול מעכשיו, מה אתם עכשיו כי מהמאה? זאת אומרת, כאילו המחסן, הוא פשוט, הוא אומר, נכון, כוונתי גם לזה. נכון? שני דברים. יפה. או שבכל מצב זה לא יחול. יפה. ממשיכה עכשיו כבר, על הספק שלה. ואם תמצא לומר, כוונת לפשוט את הספק, לא מה חיילה, זאת אומרת שהמי יאכל מעכשיו. אני חלטתי אתכם, או שתמיד כשיש מהם, אם תמצא לומר, זה פשוט דברים, הלכה. אבל רק להריב והרמב״ם, לא להרוש. רק ל... זה לא כלל במסכת תוראיות. זה כלל של להריב והרמב״ם. אבל הראש חולק אותי. אומרת הגמרא, ואם תמצא לומר חיילה, זאת אומרת שבמאה זה כן יחול מעכשיו. בסדר? למה? כי יש השלמה של 80 יום. עדיין יש להסתפק מה הדין אם הוא אמר, הרי אני נזיר לאחר 20 יום, ועכשיו נזיר עולם. אבל זה שונה אולי, מה? מהו? מה הספק? חיילה עלי, הכוונה לנזירות עולם מעכשיו. ולאחר 20 יום הוא יפסיק את הנזירות, או לא, לא תחול. רק אחרי 20 יום יחול. מה זאת אומרת מי יחול? מה זה ייתן לו? מה זה ייתן לו? שכל פעם יוצאים, איך אומרים, להעקל עלו ולמקומם. כן, נכון. השאלה היא, השאלה הנשאלת, האם נזיר עליו הוא מתכוון להתחיל אותם מעכשיו או לא? הרי פה, בנזיר עולם, אין לו סוף. יש לה מאה, יש לו סוף של 80, אבל בנזיר עולם אין לו סוף. כיוון שאין לו סוף, אז אולי בזה אין כוונתו להתחיל מעכשיו. אתה שומע? מה שמה שבנזיר עולם? זאת אומרת, יש צד לומר שאף על גב שבמאה זה חי לה, זה חל מעכשיו, כיוון שאחרי ה-30 אני אעשה 80 בגללך, וב-80 יש כדי גילוח. אומרת הגמרא, כן? ואז מה אנחנו אומרים? שלא חייל, ואפשר לעשות את ה-30, את ה-80, נכון? אז זה כן לך. בוא נסביר מההתחלה, רבי שלמה. אני מסביר מההתחלה. כן. שלוש שלבים. שלב א', תכף נראה גם שלב רביעי. שלב א', אחד שאמר, הרי נזיר, אני אומר במיוחד. אחד שאמר, הרי נזיר עוד 20 יום, ומעכשיו נזיר, סתם. 30 יום. אז שאלנו, האם חל מעכשיו או לא? ואמרנו, לא חל מעכשיו. כי אחר כך לא יהיה לו תספור. כלומר שאחרי זה יהיה רק עשר. כן. אז אם תמצא לומר שבעצם לא חל מעכשיו, יש להסתפק אם את המעכשיו הוא אמר מהיום. ואז הגמרא אומרת, מה שתי הצדדים? שחל מעכשיו או לא חל. והגמרא אומרת, למעשה זה חל מעכשיו. כן. אומרת, אם תמצא לומר שזה חל מעכשיו, שיעשה 20 ואחרי זה 80, זה חל מעכשיו. ואז מלא בסוף יעשה 20, 30, 80. ולמה יעשה, למה זה יכול? כי יש גילוח אחרי ה-80. עכשיו יש לי עוד ספר. מה הדין אם הוא אמר, אין הנה זה יהיה עוד 20? אם זה חל, אני אומר לצאת שזה חל. זה חל. כן, זה חל. למה זה חל? כי אחרי ה-80 על כל פנים יש גילוח. יכול להיגלה. אומרת הגמרא, גם אם תמצא לומר שזה חל, יש לי ספק חדש. הספק הוא, אם הוא אמר, אין הנה זה יהיה עוד 20 יום. ונזיר עולם. השאלה אם נזיר עולם חל מעכשיו? לא אומר אם נזיר עוד 20 יום. הוא הוסיף את המילה. אולי נזיר סתם עוד 20 יום ונזיר עולם. הוא אומר, הוא מעכשיו נזיר עולם. כן, מעכשיו נזיר עולם. כל השאלות עכשיו זה היה מעכשיו. שאלה מה גם נתנו מעכשיו. אז אומרת, אמרה, פה יש לי לספק שיש קצת לומר שגם אם 80, סליחה, 20, 30, 80 זה בסדר הזה, כיוון שאחרי ה-80 יש גילוח, אבל זה רק ב-20, 30, 80, שבסוף יש גילוח אחרי ה-80. פה אין סוף, מתי... אבל פה אין סוף. אז מה יהיה? כיוון שאין סוף... אז לא יחל. אז ממילא... לא יכול. ממילא לא יכול עכשיו. ה-20, לא? אני כאילו, אני פירשתי זה לעצמי, וכמו שהוא אומר, כל החיים אני הולך להיות נזיר, תן לי 20 יום חופש. כן? אין לזה סוף. אין לזה סוף, כן.
אם בעצם הנזירות היא 20, היא בעצם 20, 30 ו-10, זה אמרנו מקודם. זה לא טוב. זה לא... אין כוונתו של אדם לעשות, לחלק נזירות למקטעים קטנים. כן. כן? ואז הגמרא אומרת, כן, נכון, מקטעים קטנים לא, אבל מקטעים גדולים כן. 20, 30, 80. 100, כן. אומרת הגמרא, בסדר, מקטעים גדולים כן. אבל ברגע שזה לכל החיים, אז אדם אומר, אני לא מתחיל עכשיו, אני אתחיל אחרי זה. אבל זה לכל החיים. אז זה כוונתו. ואז לא יחיד, טוב. פה הוא מסביר ככה, הסביר הספק הוא, האם לומר שכיוון שנזירות 30 יום, נזירות 100 יום, דומים זה לזה, לכן אין עכשיו הפסק במשך חל הנזירות 30 יום באמצע נזירות 100 יום, אבל נזירות עולם, אם תחול באמצע נזירות סתם, שאינה דומה לכלל, הרי זה הפסק. כאילו הוא אומר, נזירות עולם, כאילו זה הספק, ככה מסביר התוספות. אתה שומע רב שור? נזירות עולם, זה סוג של דבר בלי הפסק. אז הגמרא אומרת, בעצם אחד שאמר נזירות עולם, הוא לא התכוון שבאמצע יהיה הפסק. אז מי אלה הוא לא התכוון להתחיל את זה מעכשיו? עולם. אם 80 חל, כל שכן עולם. נכון? אם 80 חל בהפסקות, כל שכן עולם. זה על הצד השני כאן. הצד שני לא, נזירות עולם זה בלי הפסקה. יפה, אם תמצא לומר, גם את הספק הזה תפשוט. שמה שהאחר, באופן שהוא קיים נזירות עולם. אז הוא לא חושש להפסקה, דיינו שזה חל מעכשיו. לא כמו דעליו אומר משהו. כיוון זה אפשר להתשונה. כיוון זה אפשר להתשונה. חיילה, זאת אומרת, שזה חל מעכשיו. מה זה? למה? מה הכוונה כיוון שאפשר להתשונה? הכוונה גם נזירות עולם. גם הנזירות עולם היא לא בטוח תיפסק. נזירות עולם לא בטוח תיפסק. למה? כי הנזירות שתתחיל עוד 20 יום, הוא לא יישאל עליה. כן. זאת אומרת, אם הגמרא אומרת בעצם, הצד לומר שהוא לא מקבל מעכשיו את הנזירות עולם, כי בהכרח יהיה לה הפסק. כן. הנזירות עולם זה בלי הפסק. כן. באמת אמרה, אבל זה לא בטוח שיהיה הפסק. כיוון ש... אם תמצא לומר ש... נפסדתי מסתלם. כיוון אפשר להתשו לחיילה. זאת אומרת, שהנזירות עולם תתחיל מעכשיו. כיוון שהיא לא בטוח תיפסק, עדיין יש להסתפק, ספק חדש. אמר הרני נזיר שמשון לאחר 20 יום. ומעכשיו נזיר סתם. זאת אומרת פה, לאחר 20 יום. איך הוא עשה? קודם כל אני נזיר שמשון. זה לא נזיר רגיל, זה נזיר שמשון. אבל למה נזיר שמשון? זה לא תלוי בו הרב. ונזיר שמשון זה נזיר עולם. זה מבטן. יפה, אבל יש מושג לקבל נזיר שמשון. כן? כן, כן, למדנו את זה. נזיר שמשון, אפשר לקבל אותו, הוא שונה בשלושה דברים מנזיר עולם. נזיר עולם יכול להקל בתאר כל 30 יום, כל 12 חודש, נזיר שמשון לא מקל בתאר לעולם. ונזיר עולם אסור להתערב אמיתי, ונזיר שמשון... כן, למדנו, נכון. ואצלנו בסוגיה מבואר חילוק נוסף, שנזיר שמשון אינו יכול להישאל על נזירותו, ונזיר עולם יכול להישאל. בסדר? מה הנושא? שנזיר שמשון לא יכול להישאל. כן. אז אומרת הגמרא, גם אם תמצא לומר שכשהוא אמר הריני נזיר סתם עוד 20 יום. בחיים. ועכשיו נזיר עולם. עכשיו נזירות עולם חלה כבר עכשיו. כיוון שהוא יכול להישאל על הנזיר סתם שתתחיל עוד 20 יום. אבל אם הוא אמר עוד 20 יום אני נזיר שמשון. עוד 20 יום נזיר שמשון, זה הוא לא יכול להישאל. נכון. ואז הוא אמר, והריני נזיר עולם מעכשיו. טוב, הריני נזיר סתם. הריני נזיר סתם. כן. אז הריני נזיר סתם. נזירות זה מה שהאביחד. יפה. כל מה שאפשר להישאר זה הנזירות שמשון. איזה רוזים שונים אפשר להישאל עליה. יפה. אז הוא אומר, הכה לא אפשר להתשונה. מחיילה או לא? אז יש להסתפק, מחיילה הכוונה, אם תחול מעכשיו נזירות ה-30 יום שיהיה נזירות סתם. שהרי תהיה מופסקת אחרי 20 יום. יפה. או לא. וזה פלא. אני רוצה להגיד לכם פלא. אתם שומעים? על הצד הראשון, הספק הראשון של רבא. מה היה הספק הראשון של רבא? שמי שאמר הריני נזיר עוד 20 יום, והריני נזיר סתם. מעכשיו, לא מהיום, הריני נזיר סתם. אמרנו, זה ודאי שהנזירות סתם לא חלה. כי... גם באופן שאפשר להתשולה. מה אמר הריני נזיר? הריני נזיר עוד 20 יום סתם, והריני נזיר סתם מעכשיו. אז אם הוא לא מתחיל
בדיוק. אז אמרנו שהנזירות של תנא ודאי לא חלה מהתשולה. הגם שעל הנזירות של עוד 20 יום אפשר להתשולה. כן. אז לכאורה, כל שכן עם הנזירות של עוד 20 יום אי אפשר להתשולה כי זה נזיר שמשון. אז מה עכשיו הגמרא אומרת? לכן אני רציתי, אני אמרתי בעל פה שהנזירות עכשיו היא נזיר עולם. בסדר? שנייה אחת. אז באמת אני אמרתי פה קושיה שאין לנו כרגע תירוץ. עוד פעם, הספק האחרון אמר הרי נזיר שמשון לאחר 20 יום, שהוא לא יכול להישאר על זה, ומעכשיו נזיר סתם. מה הוא? זאת אומרת, האם הוא מקבל את הנזירות? יפה, עכשיו אני מבין. אני אגיד לכם. רבי שלמה, בעצם, הגם שמקודם פשטנו שהנזיר סתם לא מתחיל מעכשיו, כיוון שאי אפשר להשלים, זה רק השלמה של 10 ימים, זה רק באופן שעוד 20 יום יתחיל נזיר סתם. ואז מה? הנזיר סתם מסתיים מתישהו. כיוון שהנזיר סתם מסתיים מתישהו, הייתי אומר שאפשר, שזה אז בזה פשטנו שהשלמה של 10 ימים זה לא. אבל פה הנזיר שמשון לא ייפסק לעולם. אז לפחות אני אתחיל עכשיו משהו. מה? הוא אמר אין לי נזיר מעכשיו. נכון. אז מקודם שאלנו, לכאורה נזיר מעכשיו, ודאי לא יחול מעכשיו, כי אפשר להשלים אותו רק 10 ימים. נכון. זה אמרנו רק כשעוד 20 ימים יתחיל נזיר סתם. אבל אם עוד 20 ימים יתחיל נזיר שמשון, נזיר שמשון אין לו הפסקה עולמית. כן. אז ממילא, אין צד לומר שהנזיר סתם לא יתחיל מעכשיו. מה זה אין צד? יותר מובן שהנזיר סתם כן יתחיל מעכשיו. למה? כי אם לא עכשיו ומתי? בסדר? אז מה הצד שאומר, לא אפשר בנזירות שמשון, אי אפשר לשאול, אי אפשר להישאל על זה? הגמרא אומרת שכיוון שאי אפשר להישאל, אז ממילא, ודאי יהיה הפסק. הנזירות שמשון. כן, ודאי יהיה הפסק. אז מה, אז לא יכול. אז מלא זה סברה לומר שלא יכול. מצד שני, הסברה להגיד שכן יחול. בגלל שאין ברירה, לא נגמר, לפחות זה יתחיל. בדיוק. אמרת את זה בקיצור. אומרת, אמרה, הכה, כיוון שקיבל נזירות שמשון, לא אפשר להתשולה. כאילו, אני מסביר איך שהגמרא אומרת. זאת אומרת, אי אפשר להישאר. אז מה הספר? מחילה, הכוונה, אם תחול מעכשיו, נזירות ה-30, ואחר 20 יום תחתן נזירות שמשון לעולם בעצם? או לא, הכוונה לא תחול. למה? כי הוא לא רוצה לקבל על עצמו נזירות שיהיה מוכרח להפסיקה. עכשיו כבר לא כתוב אם תמצא להפסיקה ולא ימשיך אותה. בסדר? אין לנו עכשיו אם תמצא לומר. זה בעצם הספק. מצד אחד, כמו שאמר רבי שלמה, לפחות תתחיל. מצד שני, מה אני אתחיל? דבר שאין לו שם נזירות, זה פחות מ-30 יום. יפה. עכשיו אין אם תמצא לומר. כן. אמר... אומרת, הגמרא ספק נוסף. אמר כמשה בשברה באדר. כלומר, ביום זה נולד ונפטר משה רבנו. אז יש להסתפק, מה כוונתו? ביי. האם רצונו לקבל על עצמו נזירות, כמו שהיה בפטירת משה רבנו, שנתרבו נזירים מחמת הצער על פטירתו? כן, עשו על 40 יום. שכוונתו לקבל על עצמו שמחה, כמו שהיה ביום לידת משה. ואז מה? בזה יהיה 30 יום. הלשון המקובלת, המובנת בזמן הגמרא, שמי שאומר, הרי אני כיום פטירת משה, כוונתו לקבל נזירות. אבל הוא לא אמר כיום פטירת משה. הוא אמר כמשה בשבעה באדר. אנחנו לא יודעים אם הוא מתכוון על לידת משה או על פטירת משה. בסדר? בכלל, רש"י אומר, אולי בעצם העובדה שתיקרא נזירות או לא. בכלל, לא מדבר על כמות של ימים. זה משמע כמו שנפטר בשבעה באדר, ושוב, לא השתייה. מי אבין לשום נזירות או לא? יפה, נפלא. אז זה כל שאלה. נפלא ביותר. כי מי שאמר, אין לי כיום פטירת משה, זה לשום נזירות. אבל פה הוא לא אמר כיום פטירת, הוא אמר כיום משה משיבה ועדה. אולי זה לידת משה. נכון. אומרת הגמרא, טוב, בכל הספקות האלה לפחות נפשוט משהו. כן. נפשוט מיני הוא קדמה איתו. הראשונה, ברור על משה רבנו מהספק. נכון? שאנשים נותרים, מי שאומר, הרי לי כיום פטירת משה, ודאי הוא נזיר. נאמר כי זה היה נגידו. כשמשה רבינו נפטר, הרבה אנשים קיבלו נזירות, וזה ככה אמרו. אבל מי שאמר כיום לידת משהו, ודאי לא נזיר. הוא לא אמר לא כפטירת ולא כלידת.
ואומר כמשה ומזיין באדם. מה התכוונת? פטירת הולדת? זה ספק. אומרת הגמרא, פשוט מיני הוא קדמה איתו. זאת אומרת, בואו נפסוק את הספק הראשון. מה הספק הראשון? הספק של רבו, מי שאמר, הרי ננזר, הרי ננזר עשר עשרים, ומעכשיו. ועכשיו מהיום. בסדר? אומרת הגמרא, הרי ננזר לאחר עשרים יום, ועכשיו מהיום. אז מה דינו? מונה עשרים. כתוב בברייתא, מונה עשרים, ואחר כך מונה שלושים, ואחר כך מונה שמונים, כדי להשתמש נזירות ראשונה. בסדר. מה כתוב אין לך את זה עכשיו? מה הוא? מונה עשרים, שלושים, שמונים. זה כתוב, אז פשטתי בספק הראשון. נפלא. אומר את הגמרא. חמון. אומר את הגמרא. תכף הולכים. הגמרא עכשיו מדברת במי שנדר בלשון שמובא במשנה, הרי אני נזיר כשיהיה לי בן ונזיר. באמת הגמרא, מה קורה? נתחיל מה שדיברנו, הרי אני נזיר כשיהיה לי בן ונזיר. נכון. אז כשיהיה לו בן הוא צריך לקבל, אבל כשהוא אמר ונזיר הוא צריך להתחיל מעכשיו. אז אם הוא התחיל עכשיו ובאמצע נולד לו בן, הוא מפסיק. נכון? כן, הגמרא אומרת. נכון? נטמע בימי בנו. עכשיו הרי אני לא שיפסיק, תעסק עם הנזירות של בנו. פתאום הוא נטמע, מה דינו? הימים האלו, שמה הכוונה, אם יכול... ביוחנן אמר סותר, קרא לגמרי את ימי הנזירות שלו, שמנה כבר. הוא בעצם התחיל 20, ואז התחיל 30, ואז בא להשלים את ה-10. אז אומרים לו, רבי יוחנן אומר לו, גם ה-20 שעשית המסתר. זה תמורה סותרת. תגיד שאומר, היא לא סותר. רק את שלו. רק אצל בנו, סליחה רב, לא? רק אצל בנו. אצל בנו, כי שלו לא היה את הבעיה. יפה. אומרת גם רבי יוחנן אמר סותר. למה? אומר, חדן למישהו צריך חותך את הכל, כן. מה הראיה שלו? זה סותר. מה הראיה שלו? שבמשנה ראינו, הסברנו שבעצם באופן הזה הוא לא מגלח בסוף נזירות של בנו. הוא עושה את ההשלמה 10 ואז מגלח. נכון? נכון? כן. הוא לא מגלח בסוף הנזירות של בנו. הוא עושה אחרי זה עוד 10 ואז מגלח. ומביא שתי קורבנות. נכון? כן. הוא לא מגלח בסוף הנזירות של בנו של ה-30. נכון. הוא מביא, עושה עוד 10 ואז מגלח. אז הוא עושה בפעם אחת. אז רואים שזה נזירות אריכתא. נכון. ככה אומר רבי יוחנן. אבל לא מביא פעמיים בקורבנות. מביא שתי. אם זה הלכתה, כמו שאומר, אז רק אחת. טוב, אנחנו ראינו במשנה שמביא פעמיים. נכון, אבל לא... מגלח פעם אחת. זה רק לדעתו שראה אם התכוונתי. למעשה הוא קיבל על השתי נזירות. אם הוא אומר נזירה הלכתה, אז זה חייב לנו שיביא פעמיים. מסכים. לעניין הקורבנות הוא מביא... זה מזכיר לי שכהן גדול, שהיה בו פסול, ובאו השני, ואחר כך פסול חזר, אדוני, לא מביא פעמיים, ופעם אחת, פעם, לעשרת, יפה, אבל פה זה מוסכם, זה היה ברור, הוא מביא שתי קורבנות. שתי קורבנות, למה? כי זה לא כמו רבי יוחנן. זה שתי קבלות שלו, לא, לפי רבי יוחנן, גם לפי רבי יוחנן. אבל למה הוא אומר לי, זה אריכתם? זה אריכתם לעניין שמגלח פעם אחת על שני. כי זה ודאי רבי שלמה. כי ודאי הוא לא יכול לעשות אחרת, עשרה אלו, יש להם לא כלום מה לעשות. זה ודאי רבי שלמה שיש פה שתי נזירויות. כן. הרי נזיר עוד 20 יום, והרי נזיר. זה פעמיים. אז זה שהוא צריך להביא שתי קורבנות, זה ודאי. הוא מגלח רק בסוף. רבי יוחנן אמר שכיוון שיש גילוח אחד על שניהם, זה כן נזירות הרבי. כן. בסדר? כן. וריש לקיש אמר, אינו עשה אותו. נזירות לידי לחול, ונראה לו... נטמע בצלעתו. יש לנו כמה שורות, כמה שורות אנחנו מסיימים את זה. אני זוכר את זה. אומרת הגמרא. היה בצורה, היה בצורה. מחלוקת נוספת בין רבי יוחנן לריש לקיש. אפשר לראות את הכל נסיים פה? כן, כן. מחלוקת נוספת. מה הדין? נזיר שנהיה בצורה באמצע נזירותו. אז הדין הוא שאם צרתו, צרתו, הם לא עולים למניין ימי נזירותו. כן. בסדר? שמה שהוא נטמע. אם הוא נהיה בצורה. באמצע נזירותו, אז ימי הצרת לא עולים. לא נחשב לו, צריך לספור. הוא אומר, אז מה הם נחלקו? מה הדין אם נטמע בימי צרתו? אני רוצה להגיד להעיין ולהביא קורבן. בעצם ימי צרתו הם לא מבטלים את הנזירות. הם רק עושים אי באמצע. ברור? כן, כן. הוא עשה נזירות 10 ימים, נראה צרת 5 ימים נגיד,
ואחרי זה משלים עוד את ההשלמה. עכשיו מה הדין אם נטמע בימי צרעתו? האם האי הזה הוא שוטר? הוא סותר גם? או שהוא לא קשור? נטמע בימי צרעתו. אז מה אמרת שזה לא סותר הצרעת? את האמת שכבר צפק? צרעת בפני עצמה לא סותרת. זאת אומרת, אם אחד עשה, קיבל נזירות, עשה 17 ימים נזירות. פתאום נהיה צורה. אחרי זה נהיה מצורע 10 ימים. צריך לתת לו שבוע ימים. אחרי זה, אחרי 10 ימים, הוא עושה עוד 13 ימים ושערת. אוקיי. אז מה הספק? מה הדין אם הוא נטמע למת בימי הצרעתו? אה, האם ימי הצרעת כיוון שהם... היא לא מפסיקה, היא לא מפסיקה. כי הצרעת לא תקרא להטמע. עושה רק אי כזה, אי. אי באמצע הים. כן. נעצר. השאלה אם את נטמע, זה סותר או לא? בדרך כלל תומה סותרת. יפה. תומה בימי צרעתו. בדיוק. רבי יוחנן אמר סותר, ויש להגיש אמר אינו סותר, מה הביאור בזה? רבי יוחנן אמר סותר, נזירות קיים, למה שיסתור? כי שאמר אינו סותר, צרת לחוד ונזירות לחוד. זהו. רבי יוחנן זה שיטתו שסובר זה נזירות אחתי, נזירות אריכתא. כן, זה כאילו, כאילו נביא נפלא. כאילו הגמרא זה שתי ויכוחים שונים, היא מסבירה. וצריכה, אין לו סותר הצהרת לכל נזירות לחוד. זאת אומרת, הגמרא וצריכה. למה צריך להגיד שרבי יוחנן בעצם... אבל העיקרון כאילו זה אותו דבר, שרבי יוחנן סובר שזה נזירות הריכתא, וזה סובר שתי נזירות. זאת אומרת, למה צריך להגיד את העיקר ופעמיים? אמרת אמרה וצריכה, דאי יתמר באחכמה איתה לגבי מי שנטמע בי בנזירות בנו, בהי אמר רבי יוחנן סותר. שם נזירות אחת היא, לכל הימים יש שם נזירות, זה שם, זה אותו שם, נזירות נזירות. אבל הכוונה לגבי שרה, אתם עומדים לרש לקיש, דה נזיר לחוד ושרה עד לחוד, זה לא שם אחד. שרה זה לא נזיר, נזיר זה לא שרה. ויסכים רבי יוחנן שהוא גם אז הייתי אומר בצרת, מודה רבי יוחנן. אם הייתי אומר לגבי צרת, הייתי אומר בהכוונה לרש לקיש, כי זה שמות שונים, נזירות ושרת. אבל בהר, שם המודל רבי יוחנן, שזה נזירות נזירות, צריכה לכן אומרים לו משניהם חלקו, חזק וברוך. יוסף, תלון מבין איך התחלנו.